חשוב שכל אלה שכמוני עוד חיים יכולים לספר על הדברים הקטנים, היומיומיים, האישים. זה מה שמתקשר אנשים ונותן להם אפשרות להבין איך הרגשת, איך זה היה. ולדאוג שבשום צורה, בשום מקום, לא יעשה דבר כזה או דבר דומה לדבר כזה. והמודעות הזאת זה אנחנו, זה אתם, זה הנכדים, זה הילדים. אנחנו צריכים לעשות את העולם הזה למקום יותר בטוח, יותר טוב לכולנו. Say what you need to say. Say what you need to say. מה היה הדבר הכי קשה במחנה? הרב, העבודת הפרך והצפיפות והמחלות. הייתי רעב מבוקר עד ערב, מערב עד לבוקר. כל הזמן. זה הדבר שכל הזמן החזיק אותי, איך למצוא עוד קצת לחם או איזשהו אוכל או משהו. לפעמים גם גנבנו. הגמנים היו מביאים מסעית עם נגיד תפוחי אדמה. זה היה ערימה גדולה. והגמנים העמידו שלושה חיילים מסביב ערימה הזאת. אנחנו כמה ילדים קטנים עם מזוודות קטנות היינו מחכים עד ש... החייל הלך, הסתובב, ואז רצנו אל הערימה, תפסנו כמה שאפשר תפוחים וברחנו. טרזין היה מקום מאוד מיוחד מכמה בחינות. האוכלוסייה של טרזין בעיקר באה מהרמה הביניים, המשכילים. היה שם תיאטרון והיה שם אורקסטרה. אז היה שם חיים תרבותיים. היהודים הגיעו למצב שכל עוד הם פעילים בתרבות, זה נתן הרגשה של חיים. והאכזריות של כל זה, ואני רואה זה לפעמים יותר אכזרי מלהישלח למחנה מוות, שכאילו יש תקווה. אותם הציירים, אותם המנגנים שלפעמים הסגל הגרמני בא לראות את ההצגות. אותם אנשים נשלחו למזרח, בדרך כלל לאושוויץ, ושם רוב רובם מתו. אנחנו במחנה לא ידענו שמשלוח כזה למזרח זה אומר לרובם מוות. לא ידענו על תאי גזים, לא ידענו על כיתות ירי. ידענו שזה יהיה גרוע, לא ידענו עד כמה זה גרוע. באיזו תקופה מסוימת, אמא ואני ועוד אישה אחת וילדה, גרנו רק במין ארון כזה, חדר כמו קובייה כזאת. התאהבתי בילדה הזאת. היא הייתה כל כך יפהפייה בעיניי, ואני כל כך אהבתי אותה. יום אחד היא קיבלה, האמא קיבלה הודעה, שהיא צריכה להופיע בתחנת הרכבת, והילדה איתה כמובן. יותר לא ראיתי אותה. ואני כל כך הייתי עצוב, כל כך פחדתי. באפריל 45, שהרוסים שחררו אותנו, כן? הם שלחו אחר כך קבוצה פרשים, והם כבר לא הצטרכו את הסוסים. אז שחררו את הסוסים בתוך המחנה. ומה אנחנו עשינו? הילדים שנשארו בחיים, תפסנו את הסוסים והתחלנו לרכב. היה שמח. פעם הראשונה, אחרי 4 שנים, אותם האנשים שהיו מסוגלים לחשוב על תקווה, הם לרוב, רובם, היו אלה ששרדו. אלה שאיבדו תקווה, איבדו כל תחושה שיכול להיות אחרת, בדרך כלל גם כן הלכו לעולמם.